ערב טוב לכם, הערב בערב ערב. המשטרה ממליצה להעמיד לדין את אריה דרי בגין מרמה, הפרת אמונים, שיבוש משפט והלבנת הון. אותן ביצע לכאורה גם בזמן שכיהן כשר. בינתיים השר משוכנע, לא עברתי שום עבירה. נקבע מותו של הילד בקריית ים שנפל מגובה של 12 קומות. שכניו מספרים שמעד אחרי שטיפס על המעקה, מעקה המרפסת. אנחנו זוכרים מה קרה כשהוא אמר צאו לכתוב כלניות, ודניאל טרגמן, הילד הקטן בן 4 שנהרג. ביקורת על שרת התרבות מירי רגב אחרי שקשרה בין דבריו של הרמטכ"ל לשעבר בני גנץ לבין מותו של דניאל טרגרמן בן 4 במהלך מבצע צוק איתן. חיים ילין, שהיה ראש המועצה באותה זמן, יגיב על הדברים. אני כועס מאוד על השרה, כי אני חושב כשמשתמשים בדם וממנפים אותו לכותרת פוליטית, אני רותח מהנושא הזה. שבוע אחרי מתקפת הטילים על הדרום, חזרה לתושבים שביתם ספג ביה וממשיכים לאסוף את השברים. אחת מהן היא מגולי, שמרותקת לכיסא גלגלים בביתה ולא מצליחה להתאושש. שלושה ימים הייתי, ממש הייתה נזילה במים בדירה, וזה לא קל לי, אני עם קביים ופוחדת ליפול. 8 שנים אחרי מותו של הכדורגלן אבי כהן בתאונת דרכים, החוק שנקרא על שמו ואוסר שימוש בקזלת החצי סוף סוף אושר. מיד שיחה עם אלמנתו, דורית. הפסל הוא שלנו ולא ניתן אותו. הפסל הוא שלנו ולא ניתן אותו. וכבוד לטלוויזיה בישראל, הסדרה נפסו זכתה הלילה בפרס הסדרה הקומית הטובה ביותר בטקס אמי הבינלאומי. בהמשך, שיחה עם היוצר, יוסי וואסה. ערב טוב, מתחילים. ומה נפתח עם מתכון בעקבות הפגנות האנכים? במשך שעות הצליח קומץ מפגינים שחסמו את מסילת הרכבת בשרון לגרום לביטול רכבות, איחורים משמעותיים ואלפי נוסעים שתקועים בתחנות. לפני דקות אחדות הם פונו על ידי המשטרה. הדס גרינברג מצטרפת מתחנת סבידור בתל אביב. בבקשה הדס. ערב טוב אורי, אז ממש לפני 10 דקות חזרה לראשונה מזה 3 שעות תנועת הרכבות לסדרה. צריך לציין 3 שעות לא היו רכבות מכיוון נתניה לכיוון דרום וכך גם צפונה, ובתחנה שבה אני נמצאת בסבידור מרכז, תחנת ארלוזרוב, הייתה בין היתר עומס, פשוט עומס בלתי נסבל. זה מה שהעידו כאן לא מעט תושבים שגם ברחו כאן מהתחנת הרכבת בשביל לנסות למצוא אוטובוסים, וגם שם היה עומס מאוד גדול. ונזכיר, כמו שאמרת אורי, זה בעקבות מחאת הנכים על כפסי הרכבת באזור התחנה ביקום. וצריך לציין שבכל 3 שעות האלו בעצם מתפתח איזשהו מאבק בין אנשי הרכבת, הנהלת הרכבת, לבין משטרת ישראל. מבחינתם ברכבת באים ואומרים, לא יכול להיות שמשטרת ישראל מאפשרת כזה כאוס תחבורתי כאן בישראל, במיוחד בשעות העומס, ובפרט שכל כך הרבה אנשים משתמשים בשעות הללו ברכבות. מאות של אנשים, אלפי אנשים היו כאן בתחנה הזאת ובתחנות נוספות ולא יכלו להגיע ליעד שלהן, חיפשו כמובן חלופות. אין ספק שהעומס הגדול הזה היה אפשר אולי לפחות למנוע אותו אם כמובן המשטרה הייתה לפחות לפני כן מצליחה לפנות את המפגינים. בסופו של דבר הפינוי הזה של מספר מפגינים ממחאת הנכים היה פינוי בכוח של מספר מפגינים מצומצם. נכון לכרגע תושבים יכולים להיות מרוצים, הרכבות חזרו לסדרן. תודה הדס, ותחזרי לעדכן במידה ונידרש. טוב, הנה הכותרת של היום. אחרי שכבר הורשע בעבר בשוחד ונשא עונש מאסר, המשטרה שוב ממליצה להגיש כתב אישום נגד השר דרי בגין עבירות שעבר אותן כשהתמנה שוב לשר. במה הוא חשוד הפעם? מי הם אותם המקורבים שמופיעים בהמלצות המשטרה? איתנו כתב המשטרה רועי ינובסקי, פרשננו הבכיר מוטי גילת. אתה פרסמת ביום שישי שעבר את המלצות המשטרה. ערב טוב לשניכם. ערב טוב. רועי, בוא נתחיל איתך וניכנס לעומק ההמלצות של המשטרה. מה בדיוק ממליצה המשטרה? אפשר להגיד שזה נחלק לשלושה חלקים. קודם כל, נתחיל בשורה התחתונה. יש כאן המלצה
עמדה לדין לעבירות של מרמה והפרת אמונים, וגם עבירות של מס והלבנת הון, כיף גדול מאוד, מיליוני שקלים, כך אומרת המשטרה, ויש גם ספיח שיבוש הליכי משפט, כבר ניגע בזה. אם מדבר על מרמה והפרת האמונים, מתברר שדרעי, לפני שהוא חוזר לפוליטיקה, מקבל מאות אלפי שקלים מאנשי עסקים, לפעמים זה הלוואות שמוחזרות, לפעמים זה שכר על שירותים שהוא נותן, הוא הרי עובד כייעוץ, אבל הכספים האלה לא מדווחים כראוי, לא למבקר המדינה אחר כך ולא לרשויות החוק, וסכום אחד מעניין במיוחד, סכום של 200 אלף שקלים, שמגיע מאיש העסקים אילן שרבי, כהלוואה, זה מה שדרעי אומר, אבל מתברר שההלוואה הזאת לא מוחזרת לעולם, זה סכום שמגיע ב-2011. והוא אומר שכחתי. כן, הוא אומר, מגיע לחקירה, שואלים אותו, תראה, 200 אלף שקלים, אנחנו יכולים לראות כאן את העבירות, כאן מופעות על המסך, אז נגיע באותם 200 אלף שקלים, ב-2016, בחקירה, שואלים את דרעי, מה ב-2017, מה קורה עם זה, הוא אומר שהוא שכח את אותו סכום, ומתברר עוד שכשדרעי נכנס ללשכתו במשרד הפנים, ממש חודש אחר כך, בפברואר 16, הוא נפגש עם אותו אילן שרבי ודן איתו באיזשהו נושא שקשור לענייניו העסקיים. ובהתחלה שניהם נחקרו על עבירות שוחד, כי יש פה איזושהי תמורה ואיזשהו עיסוק בנושא, אבל בסוף מגיעים למסקנה במשטרה שקשה מאוד להוכיח את הקשר בין אותם 200 אלף שקלים שנתקבלו ב-2011 לאותה פגישה. מה שכן, אומרים במשטרה, זה ניגוד עניינים מובהק, דרעי לא היה צריך לעסוק בענייניו של חברו, איש עסקים, בן אדם שהיה לו קשרים עסקיים, הלוואות איתו, ולכן יש כאן המלצה למרמה והפרת אמונים. חלק השני, הרבה יותר מורכב, נוגע לעבירות מס בהיקפים מאוד גדולים, היא דיווח על כספים שלא ברור מאיפה הגיעו. נכון, וגם לא ולא הועברו לידיעת מס הכנסה. בעיקר לא הועברו לידיעת מס הכנסה, וגם יש כל מיני תרגילים שלא ניגע בהם כרגע, שלכאורה הוא עושה עם אח שלו כדי להעלים הכנסות בעבירה של נכסים. חלק שלישי, נוגע בו בקצרה, שיבוש. דרעי מוזהר במהלך החקירה, לא נדבר עם אף אחד שקשור לחקירה, הוא מגלה שמשה ארבל מהשאלות, מראש המטה שלו אמור להיות מזומן לחקירה, ולמרות שהוא מוזר לא לעשות את זה, הוא מגיע לאותו, לראש המטה, ומספר לו על הדברים, המשטרה מגדירה את זה, משמשת במותג, הוא מרענן את זיכרונו לגבי כן. הפרטים. וזה השיבוש. זה השיבוש, אני מניח שגם הרבה להעיד על זה, ולכן יהיה גם קשה להתחמק מאישום לגבי הסיפור הזה. טוב, מוטי, אנחנו שומעים את התגובה של אריה דרעי, הוא אומר, אני שמח שהמשטרה ויתרה על עבירת השוחד, אבל חתיכת חבילה של עבירות יש לו כאן. כן. כל חשוד מקבל את העצה מהיועץ המשפטי שלו לשדר עסקים כרגיל. תאמין לי, אין לו סיבה לשמוח. העבירות חמורות, הסכומים במיליוני שקלים, הרשעה בעבירות האלה, בעבירות מס הכנסה, בכל אחת מהן מובילה לכלא. אני מזכיר לך, יש איזו נטייה להמעיט בעבירות הלבנת ההון, שזו עבירה מאוד חמורה. אנשים יושבים בכלא, לא מעט אנשים יושבים בכלא על הלבנת ההון. מטפלים באנשים הכי מסוכנים, נכון. באמצעות הכלי הזה שנקרא עבירות מס הכנסה. מתייחסים בחומרה אדירה לעניין הזה, וגם בארץ אנשים ישבו שנים בכלא בגין העבירות האלה. יש לו מקבט של עבירות, זה נכון שהוא נחלץ מעבירות השוחד. היה חשד, ודנו בעניין הזה בפרקליטות, במערכת שוחדית בינו לבין אחיו. זה דבר נדיר שמעמידים לדין אח מול אח, ולכן החליטו בסוף לוותר על האישום של בעבירת שוחד, כן. במערכת יחסים בין שניהם. אבל העבירות האחרות בהחלט חמורות, ולפני שהגעתי הנה אומרים לי, מוטי, מה אתה רוצה יותר? זה לא חמור? אם זה לא חמור, מה כן חמור? נכון. עכשיו רק נאמר, נכון, יש, הפרקליטות צריכה לקיים כמובן את הדיון, ואחר כך שימוע במידה והיא מחליטה לקבל את המלצות המשטרה, זה ההליך כרגע. זה ההליך, וצריך להגיד, שר, אם מוגש נגדו המלצת משטרה, זה כבר, הוא לא צריך להתפטר, גם זה השר השלישי, חבר הממשלה כן. השלישי שמוגש נגדו המלצת משטרה, אחרי חיים כץ ונתניהו, גם אחרי שימוע אין צורך להתפטר, אבל כשיהיה כתב אישום, דרעי צריך לפעול את כיסו, למה? זה לא מופיע בחוק. זה הלכה של בית משפט. הלכת דרעי. כן, שהוא ייסד אותה במרכאות. בדיוק משני עשורים קודמים, אז יכול להיות שהוא יגיע למצב שהוא, על פי ההלכה שהוא ייסד במרכאות, יצטרך גם כן למצוא את עצמו בחוק. הוא לא חלם שהוא יגיע פעם שנייה עם אותה הלכה לבית המשפט, אם הוא יגיע, כן. בוא נניח לדקה לדרעי. כן. אנחנו מכירים את האיש, את השיטות שלו, את מה שקרה, את חוסר ההפנמה של המעשים שהוא עשה בעבר. יש לנו אדם ששמו בנימין נתניהו. אתה לוקח לממשלה, מצרף לממשלה, אדם עם הרקורד הזה, אסיר לשעבר, אדם שעד היום לא יקע על חטא,
התקדים המושחת והמשחית הזה הוא נורא. כאן מתחילה הבעיה בבנימין נתניהו. אי אפשר להפוך את הממשלה ואת הכנסת מעון לשיקום עבריינים. כן, לא סוג, סוג של עיר מקלט, כן? עיר מקלט לעבריינים. כן, עכשיו בואו מילה אחת על ועדת גולדנברג. רפי קרסו, מעיד שם היום, בעניינו של המפכ"ל. רפי רותם, שהוא קצין מודיעין לשעבר ברשות המיסים, שחשף פרשיות שחיתות חמורות, שהייתה לו בטן מלאה נגד רות דוד, פרקליטת מחוז תל אביב לשעבר. כן, כן. והוא רפי עם הבטן המלאה הזאת הרבה זמן בטוען טענות. כן, אישה רקובה, אישה שפרשיותיה מסתרות מכאן הדודעה החדשה, שעומדת לדין היום על חלק מהפרשיות. עכשיו, הוא בא יום אחד למסור מידע, הקלטות, חומרים למשטרה, על פי הזמנת קצין משטרה. צ'יקו אדרי היה מפקד המרחב, ראה אותו בחוץ יושב כי הוא המתין, הקצין יצא רגע מהחדר, אמר לו, מה אתה עושה פה? אמר לו, אני מחכה לקצינה. אתה רפי רותם המפורסם? אומר לו, כן. הורה לסלק אותו מהבניין, הורה לקצין לא לגבות את העדות, לא לקבל את החומרים נגד רות דוד, נהג ומתאר את הדברים, תלונה מאוד חמורה, ויש עוד קטע שהוא מתלונן במשטרה באותו מרחב, נגד אדם שקשור לפרשיות רשות המיסים. כן. ובידי, אני אדרי מקבל אותו בדלת האחורית עכשיו. כן, שוטריו של משה צ'יקו אדרי בידיעתו עצרו אותו לילה שלם, עצרו אותי לילה שלם, שמו עליי אזיקים בידיים וברגליים, קלעו אותי בתא מעצר לא חוקי בקומה ראשונה בתחנה שעליה פיקד אז משה צ'יקו אדרי. כשהייתי כפות בזיקים בידיים ורגליים בתוך תא המעצר, תקפו אותי ללא שום סיבה. חמישה משוטריו של משה אדרי הפשיטו אותי בעירום, בעירום מלא, וגרמו לי לזעזוע המוח וחבלות בגוף. עכשיו, כל זה מגיע היום לוועדת גולדברג. היום העדות הזאת, עדות מפורטת, עדות קשה בעיניי, איך יעברו אותה, אם הוא ימצא אמין. מוטי, אני מאוד מודה לך, גם לך רואי, רק נאמר שהרמטכ"ל כוכבי אושר היום, הרמטכ"ל הבא, כן, כוכבי אושר היום בוועדת גולדנברג. טוב, רואי עיר לנו, בשנייה אישרו את הרמטכ"ל, תראה את הפער. כן, הרמטכ"ל הגיע היום ב-4 לדעתי לוועדה. וב-4 ו-3 דקות יצא ומאושר. מפכ"ל, תהיה החלטה בזה, אני קשה לי להאמין שאנחנו נראה אולי החלטות אחרות, אבל לאור מה שאני שומע לפחות, אבל כמו שאתם רואים זה לוקח הרבה יותר זמן כשנגמר מפכ"ל. מפכ"ל מאוד בעייתי. נחכה ונראה. טוב, נושא אחר. נקבע מותו של הילד שנפל מחלון ביתו בקומה ה-12 בקריית ים. כך מתאר אחד השכנים את מה שאירע. הם יצאו מוקדם מהבית ספר מהרגיל, והם שיחקו בחדר. הילד ניסה לעבור מהמרפסת, מהחלון של החדר ביטחון למרפסת. הוא החליק, מעד ונפל. ועכשיו נאמר שלום לכתבינו בחיפה, חן ביאר, עם עוד פרטים על מה שקרה שם. חן, בבקשה. כן, אורי, האירוע הזה הולך ומסתמן כטרגדיה גדולה ובעיקר כמוות מיותר, מכיוון שמדובר כאן במשחק ששיחקו ילדים לאחר שחזרו מבית הספר, משחק של אומץ אפילו אפשר להגיד, לקפוץ מחלון הבית שנמצא גבוה גבוה בקומה ה-12 אל המרפסת, שאומנם היא לא רחוקה מהחלון, אבל עדיין כמובן הגובה הוא גבוה מאוד וזו סכנה גדולה. שני ילדים היו בבית לבדם בעת ששיחקו במשחק הזה זמן קצר לאחר שחזרו מהלימודים בבית הספר, והמשחק הזה שהם שיחקו אותו, כך אנחנו מבינים כאן מהשכנים שהיו צופים בהם בעבר לא פעם, אבל מספיקה פעם אחת בשביל שזה ייגמר בטרגדיה נוראית. הילד, אותו ילד בן 11, נפל מחלון הבית, כאמור בקומה ה-12, פונה במצב אנוש לבית החולים רמב״ם בחיפה, שם ניתחו אותו, ניצלו להציל את חייו, אבל למרבה הצער זה לא הצליח, ובסופו של דבר נאלצו לקבוע את מותו. בית הספר שבו לומדים הילדים נמצא במשט מרחק קצר, רק כמה מאות מטרים מכאן. עד לפני שעה קלה עדיין היו כאן ילדים, חברים לכיתה של אותו הילד, ששוחחו עם המורים, עם עובדים סוציאליים, בניסיון להקל את הטרגדיה הגדולה במקרה הזה. היום, גם אחר כך אנחנו מבינים, בכל בתי הספר בקריית ים יתחילו את הלימודים בשיחות עם התלמידים בדיוק על הנושאים האלה, על המשחקים המסוכנים שרצו היה להימנע מהם, והתוצאה של המשחק הזה היום לצערנו תוצאה קשה מאוד. כן, אז אני רוצה להודות לך על הדברים האלה. בעקבות החרם על ההתנחלויות מצד Airbnb, שר התיירות יריב לוין מכריז מלחמה על החברה. מיד הוא יהיה איתנו כאן וידבר, אבל קודם, הנה דברים שאומר על ההחלטה ראש המועצה האזורית שומרון, יוסי דגן.
מדובר בהחלטה נפשעת ואנטישמית, גזענית כי כלפי יהודים בלבד בשטחי יהודה ושומרון, החלטה מנותקת מהמציאות שמראה עד כמה ש-Airbnb מנותקים ממה שקורה בגזרה, כמה הם בורים ביחס למה שקורה כאן, ואני רוצה לומר בצורה ברורה, לא Airbnb ולא חבורת האזויים האנטישמיים מתנועות ה-BDS יחליטו ויקבלו לגבי הצמיחה והגדילה והתיירות ביהודה ושומרון. עכשיו נאמר שלום לשר התיירות יריב לוין. שלום רב. טוב אדוני, מה בדיוק הולכים לעשות מול Airbnb בעקבות החרם על יהודה ושומרון? תראה, זאת החלטה שאי אפשר לקבל אותה, החלטה מפלה, החלטה שבעצם מחרימה חלק מאזרחי ישראל. ואנחנו נפעל ומנסים לפעול בשורה של מישורים כדי להביא לביטול ההחלטה הזו. ראשית, כמובן, פנינו להנהלת החברה עם דרישה חד משמעית שההחלטה הזו תבוטל. שנית, אנחנו מתכוונים לסייע בהגשת תביעות בבתי משפט, בעיקר בארצות הברית, כנגד ההחלטה הזו, שהיא החלטה מפלה ובלתי חוקית על פניה. לצד זה אנחנו גם בוחנים עם משרד האוצר את האפשרות שיוצא צו שיטיל מיסוי מיוחד על החברה כחברה שבעצם משתפת פעולה עם ה-BDS ומחרימה את ישראל, ואני מקווה שמכלול הפעולות האלה אכן יביאו את הנהלת החברה להבין שהיא עשתה מעשה שלא יעשה ותחזור בה מההחלטה הזו. אבל אתה מבין אדוני שבשורה התחתונה זה סוג של פגיעה קלה בכנף לחברה מהסוג הזה שהיא חברה גדולה שפועלת בכל העולם. זה לא מדויק. ראשית, גם השוק בישראל הוא שוק משמעותי ולא קטן. שנית, צריך לזכור שהגשת תביעות כאלה, בעיקר בארצות הברית, יכולות להסתיים גם בפסקי דין, בסכומי כסף מאוד גבוהים, אבל מה שיותר חשוב מזה, בפגיעה בתדמית, במוניטין של החברה. ואני מעריך שחברות מן הסוג הזה, כאשר הן עושות צעד כזה, הן מעריכות שהוא איכשהו יעבור בשקט ולא יקרה כלום, ואז הן יצאו בסדר עם המחרימים, ומול מדינת ישראל הן איכשהו יסתדרו. אנחנו בעניין הזה מתכוונים לנהל מאבק נחוש ולגבות מהחברה הזאת את מקסימום המחיר שאפשר עד שתשנה את החלטתה. אתה יודע, אדוני, המון ישראלים, כפי שאתה בוודאי יודע, פחות או יותר מתפרנסים מסוג כזה של עניין ה-Airbnb. זה לא יכול להיות סוג של בומרנג עבורנו בסופו של דבר? אני אומר בגילוי לב, אנחנו זקוקים לדירות הנופש. השנה אנחנו נגיע לכ-4 מיליון תיירים, עלייה של יותר ממיליון ביחס למה שהיה כאן רק לפני שנתיים, שיא של כל הזמנים בתיירות הנכנסת לארץ. ואין ספק שהדירות הנופש האלה נותנות גם פתרון לתיירים וגם הכנסה טובה לבעליהן. אבל ישנן פלטפורמות אחרות שאפשר להשתמש בהן. Airbnb לא פלטפורמה יחידה בעניין הזה. ומרגע שאנחנו נמסה את הפעילות שלה כאן, או שההחלטה שלה תבוטל, או שפשוט השוק יעבור לשימוש בפלטפורמות אחרות, בסופו של דבר אנחנו נקפיד, ואני למין תחילת הכהונה שלי בתפקיד שר התיירות הקפדתי לתמוך ולשמור ולהבטיח את זה ששוק דירות הנופש יוכל להמשיך לפעול. כך אנחנו נעשה, אבל ברור לחלוטין שאי אפשר להסכים למצב שבו חברה מחרימה אותנו, מחרימה חלק מאזרחי ישראל, חלק מהאזורים בארץ, עושה אפליה רק כנגד יהודים, נוקטת בסטנדרט כפול. עם הדברים האלה ללא נשלים. אדוני השר, אם כבר מדברים, בכל זאת שאלה על המצב הפוליטי, מה שלום הממשלה בתקופה של 61? קודם כל, בניגוד להרבה תחזיות, הממשלה עודנה עומדת על תילה. אגב, אני שומע למין תחילת הקדנציה את הספקולציות האלה שאוטוטו הממשלה תיפול. אבל בכל זאת קרה משהו בימים האחרונים, אדוני. נכון, ואני חושב שמה שקרה רק הוכיח שבסופו של דבר, כשיש אחריות, אפשר לכנס את הכוחות, אפשר לשמור על הממשלה, אין שום סיבה ללכת לבחירות מוקדמות. יש לנו עוד שנה לעבוד, זו ממשלה מצוינת, עם הישגים גדולים, גם בתחום הכלכלי, גם המדיני, גם ביטחוני. שראש ממשלה מדבר, אנחנו מתקרבים למלחמה, או שיש רגישות ביטחונית, או שיש חשש גדול, זה לא קטליזטור להבאת תיירים, נכון? אני יכול לומר לך שכל זה קרה גם כאשר היו אירועי דקירה בירושלים, ואירועים בדרום, ואירועים בצפון. אגב, אחד השינויים שעשיתי, הוא העובדה שבניגוד למה שהיה בעבר, כשהפסיקו לשווק את ישראל בכל פעם שהיה אירוע ביטחוני, אנחנו ממשיכים ומשווקים, משדרים אמון בכך שישראל היא אחת המדינות הכי בטוחות שישנן בעולם לתיירים. אגב,
אגב, לא רק מבחינת היכולת להיאבק בטרור, אלא גם מבחינת הביטחון האישי של התיירים. התוצאות מדברות בעד עצמן, ואני משוכנע שהדרך הנכונה היא להמשיך לשווק, להמשיך להביא תיירים, ומצד שני, לראות את המציאות כפי שהיא, להיות ערוכים, ולנהל את מדיניות הביטחון בצורה אחראית. אני חושב שכך אנחנו עושים. אדוני, אני הרי יודע שאתה אוהב כדורגל. מילה על נבחרת ישראל מול סקוטלנד היום. נאחל לה הצלחה גדולה מאוד. בהחלט הזדמנות היסטורית להגיע להישג אחרי הרבה שנים שהדבר הזה לא קרה. אבל צריך לומר, המשימה היא משימה קשה מאוד. אני לא מציע לאף אחד לזלזל ביכולת של הנבחרת הסקוטית. אני זוכר כילד שראיתי כאן את נבחרת סקוטלנד עם קני דלגליש, ויכול רק לקוות שהלילה תהיה לנו סיבה לשמוח. כן, זה גם מביא תיירות, אתה יודע, בסופו של דבר, הצלחה בכדורגל. טוב, אדוני, אני רוצה להודות לך על השיחה הזאת. תודה רבה. תודה רבה. עכשיו לנושא הבא. אתמול חשף כאן במהדורה אוריה אלקיים את התיעוד המרתיח הזה, שבו נראים בלשי משטרה מכים לכאורה תלמיד ממוצא אתיופי בתוך בית ספר לעיני המנהל של בית הספר. תראה, תראה מה הוא עושה לילד, תראה. בושה וחרפה. תראה, תראה איך הוא תופס את הילד. עכשיו נאמר שלום לדליה בלטה, שהיא אחותו של אבשלום, הילד שראינו שם בתמונה, באשדוד, בית ספר באשדוד. דליה, שלום, את תלמידת כיתה י' א' באותו בית ספר? כן, שלום. טוב, תספרי מה קרה שם, ממה שאת יודעת, ממה שאת שמעת, מה קרה שם? ביום חג הסיגד שני בלשים באו והיכו את אחי. וכמו שאתם רואים שהמנהל מתעלם מהסרטון והוא לא עושה שום דבר וזהו. מה מנהל בית הספר, גם המשטרה טוענת שהיה שם סוג של גז מדמיע שהוא השתמש בו, מה את יודעת על זה? שילד ריסס גז מדמיע והמנהל יודע מי זה והוא יודע שזה לא אחי והוא עדיין חושב שזה אחי והוא בכוונה, הוא כאילו לא יודעת מה שלו עם אחי, אבל הוא יודע שזה לא הוא, והוא נתקע עליו. תגידי, הנער, המשטרה אומרת שאח שלך מוזמן קודם לחקירה, ואחר כך, אחרי שהוא לא הופיע לחקירה, הם באו לקחת אותו. זה נכון? כן, זה נכון. אחי לא רצה ללכת כי הוא לא עשה את זה, אז למה שהוא ילך? למה? כאילו, הוא לא עשה את זה, אז הוא לא רצה ללכת. ואז יום אחרי הם באו ועשו וקרה... וכאילו, המקרה קרה. ספרי קצת על בית הספר. איזה סוג של בית ספר זה? זה בית ספר מקצועי. Mm-hmm. מה יש לי כל כך לספר? אנחנו ילדים שכאילו... זה מכל הסוגים אנחנו. כן. וזהו, כאילו, לא יודעת. תגידי, זה חריג שמשטרה נכנסת שם לבית הספר? זה קורה? זה דבר שאתם חווים? רק בזמן האחרון, מאז שהמנהל הזה נכנס, אנחנו כל יום חווים משטרה. ומלפני, כאילו, בחיים לא היה משטרה, לא ידענו מה זה משטרה. ועכשיו כל יום, כאילו, זה ברגיל שלנו, רואים משטרה, כאילו, סבבה, זה כאילו חלק מהיום. ואתם טוענים שהמשטרה, התנהלות המשטרה בבית הספר, יש בה מעשים שנובעים מגזנות. כן. למה את אומרת את זה? כי אני אומרת לעצמי, למה דווקא על אחי? היה לכם עוד ילדים, אז למה דווקא אליו ואתם באים ומרביצים לו ומתנפלים עליו? ולמה אתם לא באים ומדברים וכאילו מנסים לדבר איתו, ולמה ישר להרים ידיים? תגידי... וכאילו, היה עוד ילדים, אז למה דווקא עליו? איפה אבשלום עכשיו? כרגע אבשלום הוא כאילו יושב בבית, הוא לא הולך לבית ספר. וזהו. לא הולך לבית ספר? כי? מדוע? למה לא הולך לבית ספר? כי בית הספר אמר לו לא לבוא בימים האלה? לא, כי הוא מורחק מהבית ספר 15 ימים, והוא כנראה אמור ללכת מחר לבית ספר. אוקיי, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. תודה רבה, דליה. תודה רבה.
הנה תגובת משטרת ישראל. בניגוד לנטען, בלשי משטרת ישראל הזוכו לבית הספר בהמשך לאירוע תקיפה שהרה בו יום קודם לכן, ועליו דווח למשטרה, דיווח מנהל בית הספר. שלושת החשודים זומנו לחקירה במשטרה, ולאחר שאחד מהם בחר שלא להתייצב לחקירה, נאלצו בלשי מחלק הנוער להגיע למקום, למקום ימצאו ולעצור אותו. כל טענה על רקע מוצאו של החשוד לא רלוונטית לחלוטין. אחרי אמרתו בסקרים האחרונים, ואף שעדיין לא הצהיר כלל על שאיפותיו הפוליטיות, זה היה כנראה רק עניין של זמן, עד שיחל מסע נגד בני גנץ. ומי שמרימה את הכפפה היא שרת התרבות. הנה. אני לא הייתי רוצה לראות את בני גנץ כשר הביטחון. כולנו זוכרים אותו כרמטכ"ל. כולנו זוכרים מה קרה כשהוא אמר, צאו לקטוף כלניות. ראינו את הסיום של אקורד הרמטכ"לות שלו עם צאו לדרום, כתפו כלניות, ודניאל טרגמן, הילד הקטן בן ארבע, שנהרג. דניאל טרגרמן, כזכור, נהרג מפגיעה ישירה של פצמר בביתו בנחל עוז, ימים אחדים לפני תום מבצע צוק איתן, שעליו פיקד, בני גנץ. האמירה שאליה מתכוונת רגב לקוחה מנאום הכלניות של הרמטכ"ל לשעבר, הנה היא תזכורת. אכן, יש פה קיץ חם. סתיו יבוא אחריו, הגשם ישטוף את אבק הטנקים, השדות יוריקו, ודרום אדום, במובן החיובי של המילה, של כלניות, פרחים ויציבות, יהיו פה ויהיו פה להרבה מאוד שנים קדימה. ועכשיו מצטרף אלינו מי שהיה באותה תקופה, ראש המועצה האזורית אשכול, חבר הכנסת חיים ילין. שלום אורי. חיים, בואו נדבר רגע על הדברים שאמרה מירי רגב. צאו לקטוף כלניות בדרום, אמר אז הרמטכ"ל גנץ, והיא קושרת את זה למותו של הילד דניאל. קודם כל אני רוצה לשים פה על השולחן את כל האירועים. אני כועס מאוד על השרה, כי אני חושב כשמשתמשים בדם וממנפים אותו לכותרת פוליטית, אני רותח מהנושא הזה. יש לשרה מה להגיד לבני גנץ, לבקר את הרמטכ"ל לשעבר, שהוא רוצה להיכנס לפוליטיקה. יש לה מה להגיד, שתגיד את זה ישירות, אבל שלא תשתמש בחברים שלי ושלא תשתמש במיוחד בילד שנהרג. בשום פנים ואופן זה קו שאסור לה לעבור, ואני מקווה מאוד שהיא תתנצל. דרך אגב, אני גם הולך על חבל דק, כי חד משמעית אני מכיר את המשפחה, ואני יודע שהיא בשום פנים ואופן לא הייתה רוצה שאני אתראיין, ובשום פנים ואופן לא הייתה רוצה שאני אצא, כי המשמעות היא שאתה שם בנזין בתוך המדורה. אבל מישהו צריך להגיד את זה, ואמרתי את זה גם אורי לבני, כשביום האחרון הלחימה, כשראיתי את הסינק הזה מסתובב, מישהו עושה לך סיכול ממוקד, ומי שרוצה לעשות לו סיכול ממוקד פוליטי, בבקשה, אבל לא על חשבון מי שנפל ונהרג בשום פנים ואופן. ואני מעדיף לעצור את זה עכשיו, כי אם הקמפיין יתחיל בצורה כזאת, אז המשפחה הזאת תצטרך להיכנס למקלט, ואני לא רוצה את זה. הם מצאו את החיים שלהם, הם עוברים את הקשיים שלהם, די מספיק עם זה. כן, זו משפחה שכואבת כאב עצום, ופשוט רוצה להיות בצד ולא חלק מתוך כל המהומה הזאת. חד משמעית, אורי, זה בדיוק המסר. כבר שנים, שנים היא אומרת את זה, כבר שנים היא לא מתראיינת, וכל כתבי הדרום שהם גם חברים שלה יודעים את זה, ואף אחד לא נכנס לתחום הזה. הם כולם מכבדים את המשפחה ויודעים את זה, חוץ ממירי רגב. בואו רגע ניכנס לעוד דבר שהיא אמרה שם. היא אומרת שמי שהיה איש צבא לא באופן אוטומטי יכול להיות שר ביטחון. התקופה שעשית בצבא לא נותנת ערבון לשר ביטחון טוב. טוב, אורי, תעשה לי טובה, אני לא מתייחס לדברים האלה. אני חושב שאנחנו מפסידים אנשים טובים שיכולים להיכנס לפוליטיקה, ומה הם יהיו, אם יהיו ראשי ממשלה או יהיו שרי ביטחון או יהיו כל דבר, זה מכבד את מדינת ישראל, שאנשים אחרי שנתנו כל כך הרבה שנים בביטחון למען מדינת ישראל וגם הגנו עלינו בגופם, רוצים גם להגן עלינו פוליטית. אני לא רואה שום סיבה, להפך, אלעזר שטרן שיש לו חוק של צינון מופחת כדי שהם יוכלו להיכנס, החוק שלו הוא פעל לא פעם ולא פעמיים על ידי הממשלה הזאת. אבל אתה מרגיש, למרות שאתמול לכאורה הבחירות התרחקו, שאם בחירות אנחנו הולכים למערכת מאוד מאוד טעונה, אתה מרגיש את זה, נכון? ברור לחלוטין. בגלל זה, אורי, אני אומר, אני מקווה שכולם ימשיכו להיות חברים שלי ולכבד את הרצונות, אבל אני, יש לי תפקיד מעבר למחוקק
לבוא ולחבות את השריפה עוד כשהיא קטנה ולא כשהיא גדולה. ובזה, תאמין לי, אורי, כל מי שחי בעוטף עזה 8 חודשים ומחבא שריפות הוא מומחה לזה. חבר הכנסת חיים ילין, יש עתיד, אני מודה לך על השיחה הזאת. להתראות, כל טוב. כן, נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחריה, שבוע אחרי סבב ללחימה בדרום, תושבי אשקלון, שביתם ספג פגיעה ישירה, עדיין אוספים את השברים, וטרם נמצא להם פתרון קבוע. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. הערב בבואי יכולתי. לא, שף, שף האירו. אורחים, אורחים, פשוט. יתאם אותי בלי שהם יודעים. כבר יצא לי התיאבון. בואו לאכול איתי, תוכנית אוכל אחר. מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. גם לפנסיה שלך מגיע אלצ'ולה שחם. אלצ'ולה שחם, מחויבים למקצוענות. מגוון של מוצרים, מגוון של מותגים קונים ו... יש לי חדר משלי, ובו אני נח. כמה כל זה יימשך, כמה שמוכרח. בינתיים זה שבוע, או כבר כמה ימים. אם תשאל אותי מדוע, זה עמוק בפנים. תתגבר, תתגבר, כך אומר לי הכל. להיפגע וליפול, כל אחד יכול. לכולנו מותר להיות חלשים, רק לא לטום אוזניים, לא לעצום עיניים, לא לעזוב ידיים גם. בימים קשים, אפילו בימים קשים. הנה בבקשה, מרקך. מרקך. קטשופ. קטשופ. מה זה גוטמן? אקווריום חדש? כן, זה הדג של מיה, פיליפ. הלו, פיליפ. תגידו, דג של מים מתוקים או מים רותחים? טוב, זה לא לעניין. הנה, ראית את השקית, הכל בסדר? ביי. ביי, נשמה, אני אבוא לביקורת חוזרת באיזה יום כשתהיה בעבודה. אל תדאג. פיליפ. דם. אריזות זורקים לפח הכתום. תמיר. לא הבנתי איזה שאני מוכה. ניסיתי להתאבד, לתלות את עצמי. חדשות הערב, בסדרת כתבות מיוחדת על המציאות המפחידה. אתה לא יודע מתי אתה אומר היום אני רק מרביץ לה, מחר אני רק יאיים עליה, ועוד יומיים אני ארצח אותה. זה לא עובד כך. של נשים מוכות בישראל. מה שחוויתי זה יישאר לנצח. אז אני אומרת לא לפחד לצאת. יש חיים אחרי זה. נשים על הכוונת, סדרת כתבות מיוחדת, השבוע בחדשות הערב. והנה העדכון הבא, לפני מספר רגעים הותר לפרסום, זהותה של הנחקרת ששמה קץ לחיי הערב בבורסה ברמת גן, היא עובדת החברה של לב לוייב. מצטרף אלינו כתב המשפט רום ליאור, כדי לפרט קצת. רום, אנחנו איתך בבקשה. כן, אורי. אז לפני כשבועיים התפוצצה פרשת יהלום שחור, אותה פרשה של הברחת יהלומים של לב לוייב ומקורביו. במסגרת הפרשה הזאת נעצר ונחקר גם בנו זבולון, והיום מתברר שעובדת בחברה של לוייב, שעבדה תחת בנו של לב לוייב, זבולון, שמה קץ לחייה בשעות הצהריים בבניין סמוך לבורסת היהלומים ברמת גן. כרגע אנחנו לא ממש יודעים האם היא כבר זומנה לחקירה, אבל בדקות האחרונות מוציאה החברה שבה היא עבדה איזושהי הודעה, שקודם כל היא כמובן מביעה בה צער עמוק על המוות הטרגי של אותה עובדת, אבל מעבר לכך, החברה מציינת בהודעה הזאת דבר נוסף, וזה שהיא תנסה לשים קץ לרמיסת זכויות נחקרים, היא מכנה את הדבר הזה כתופעה, ומכאן אנחנו אולי יכולים להבין שאותה עובדת כן זומנה לחקירה, ומכאן אולי הלחץ, אולי החשדות הכבדים הכריעו אותה, והיום בשעות הצהריים היא החליטה לשים קץ לחייה. כן, אני מאוד מודה לך, אני מניח פרטים נוספים במהדורה המרכזית. תודה. שבוע אחרי מתקפת הטילים על הדרום, אנחנו מבקשים לחזור אל התושבים שעדיין אוספים את השברים. אחת מהן היא מגולי ואנאל, תושבת אשקלון. שלום, אורי.
אז מה קרה בדירה ביום שנפל הטיל? מה קרה לכם? מה קרה? היה בום ענקי. וחשבתי שאני אצא מחדר ביטחון, לא תהיה כבר דירה. אבל מיד חשמל התנתק, מיד. והבנתי שמשהו בבניין שלי. תגידי, הטיל נפל בדירה מעלייך, נכון? נכון, בדירה מעליי, בטיל. אצלנו זה, כמו שאתה רואה, דירת גן שלי ודירת גג שלהם. שתי קומות משלהם. אז לא רציתי אפילו לצאת מחדר ממד, פחדתי שלא תהיה דירה. שיצאתי, כאילו, היה נראה לא רע, ובחלון צועקים לי, תצאי מהבית, תצאי מהבית, יכול להיות שבניין יקרוס, כי טיל נפל בדירה שבבית שלכם. אז הפגיעה היא בתקרה שלך בעצם. בתקרה לא, תקרה של השכנים למעלה. כן, אבל מבחינתך, מה הנזק שיש עכשיו בדירה? מבחינתי, זה חדר בדירת גג, כאילו בגג שלהם ובסלון שלהם, בקומה השנייה שלי, מי שלי. אבל בדירה, מיד לא הרגשתי שמשהו קורה בדירה, עד שלא ראינו את הנזילה מדודי שמש, החצר הלכה, חצר התרסקה כאילו מבחינת מהפרגולה, כל המנורות נפלו בחצר ובבית גם כן הסדק בחלונות. והעירייה מציעה לך מלון, אבל את לא יכולה בעצם, נכון? הם הציעו לי מלון לכמה ימים והסדרו הכל, אבל אני מיד צירבתי כי אני לא יכולה, יש לי את ה... מוגבלויות שלי, אני לא יכולה בבית מלון. את נחה, ואת צריכה את הדירה שלך בעצם. אני נחה מתאונת עבודה, תאונת דרכים קשה. אני עבדתי בברזילי הרבה זמן, ופרשתי בגלל הפגיעה שלי, עברתי 8 ניתוחים. אז יש לי מלא פגיעות בעמוד השדרה, ירך ברך, כך שאני צריכה בדירה שלי. תגידי, ההתמודדות עם אנשי המקצוע, אנשי מס רכוש, דברים מהסוג הזה, קשה לך? מההתחלה אני הרגשתי שאני זרוקה, אבל בסדר, לאט לאט מסתדר. תגידי, וגם טיפול נפשי את צריכה, נכון? זה לא פשוט להיות שבוע אחרי אירוע כזה? לא, נכון אורי, אני פניתי שבוע, כאילו עד יום ראשון אני חשבתי שאני אישה חזקה ואני אוכל לעמוד בזה, לא הצלחתי, הייתי ביום ראשון כבר במרפאה שלי, גם היום הייתי במרפאה, קיבלתי כל מיני הפניות, ויהיה בסדר, יהיה בסדר. טוב, זה עדיין חוזר לך, נכון? האירוע של לפני מאוד, שבוע. מאוד, אני הלילה... לא משתחררים מזה, כן. לא נראה לי, ומאוד קשה לשכוח את זה. גם את הבום, את המראה, שאתה רואה שאת הבית דליקה גם התחילה אחרי נפילת טיל. ומאוד קשה, ולהיכנס לבית, ושלושה ימים הייתי, ממש הייתה נזילה, במים בדירה וזה לא קל לי, אני עם קביים ופוחדת ליפול ובאמת אנשים עזרו לי, גם שכנים עזרו לי וגם בת שלי, נכדים, נכדה שלי באותו יום השתחררה בדיוק מצבא ועוד שבוע נכד מתגייס. טוב, אז מה נגיד לך? נאחל לך כל טוב, תודה רבה. אמן, תודה אורי, תודה כל טוב שיהיה לכל עם ישראל, אמן. כן, אסור לשכוח את האנשים האלה שעברו את החוויות הכל כך קשות האלה. 8 שנים אחרי מותו של הכדורגלן אבי כהן בתאונת דרכים, קסדת החצי סוף סוף תאסר לשימוש. שלום לדורית כהן, אלמנתו של הכדורגלן אבי כהן, שנהרג כאשר רכב על קטנוע וחבש קסדת חצי. שלום וברכה. טוב, קודם כל תזכירי לנו את היום הנורא הזה, הטרגדיה הנורא הזאת, התאונה שבה נהרג אבי. כמו שאתה אומר, אורי, זה יום נורא. זה קרה ב-20 לדצמבר 2010. קיבלתי טלפון בשעה 2 ממספר שאני לא מזהה. כשהרמתי את הטלפון, הזדהתה מהקו השני העובדת הסוציאלית של בית חולים איכילוב, והיא ביקשה ממני שאני אגיע דחוף לבית החולים, כי אבי נפצע בתאונת דרכים קשה, והוא נפצע אנושות בראשו. זה היום שבו קיבלתי את הידיעה הנוראית על פסיעתו האנושה. תגידי, ואז את לומדת או מכירה את המושג שנקרא חצי קסדה, מה זה? סליחה, לא שמעתי? אני שואל,
אז, אחרי התאונה, את מתוודעת למושג שנקרא חצי כסדה. מה זה חצי כסדה? חצי כסדה למעשה זה, זאת כסדה שלא מכסה שום דבר ממה שצריך לחסות. שאצלנו בבית היו שתי כסדות. הייתה כסדה מלאה, שכסדה באמת, שהייתה כסדה מאוד תקינה ומאוד איכותית. ועם הכסדה הזאת, הבן שלי רחב על הווספה, והחצי כסדה הייתה כאביזר נוסף. ולצערי הרב, כסדה שמאוד מאוד לא תקנית. עכשיו, לוקח זמן, יש תקנות שימנעו כנראה את חצי הכסדה הזאת. את מנהלת מאבק ממושך, נכון, בעניין הזה? בזמנו כשקרתה התאונה פנו אליי גם הממשלה וגם מהתקשורת לגבי החצי כסדה. דובר בזמנו, ואני מדברת בזמנו שזה היה כבר לפני 8 שנים, שהחצי כסדה תצא מהתקן, כי חצי כסדה היא למעשה כלום. היא לא מגנה, היא לא משהו בטיחותי. ואמרתי לעצמי בזמנו שאם אבי, שהיה דמות כל כך תקשורתית, כל כך פופולרית, דמות כל כך אהובה, דמות כל כך סמלית, שבאמת הוא כל כך הרבה סימל פה דברים בכדורגל שלנו ובכלל באישיות שלו, אם קרה לו מה שקרה לו בגלל החצי כסדה שהוא חבש עליו, אז אולי אפשר יהיה למנוע מדברים כאלה ואסונות טרגיים שכאלה, שלא ישנו. ובאמת ניהלנו איזשהו דיון על העניין הזה שהחצי כסדה תצא מהתקן. והיום אני שומעת שאחרי 8 שנים של דיונים ודין ודברים, החוק הזה מתקיים. ואני חייבת להגיד שיש בזה מין איזשהו סוג של נחמה. כן. שבאמת אבי נתן את חייו. ולפחות אנשים אחרים יוכלו להינצל מהחוק הזה. ועדיין אני אומר, עדיין הבעיה המרכזית היא אכיפה בדברים האלה. את בוודאי יודעת את זה. את מרצה מול תלמידים על הסוגיה הזאת. עדיין הבעיה היא אכיפה, יש תקנות. אנשים צריכים לדעת, להבין, שחצי כסדה זה לא פתרון לשום דבר. חצי כסדה זה פתרון לכלום, אני אמרתי את זה. חצי כסדה לא נותנת שום דבר, שום מגן, שום מחסה. היא ממש, אתה יודע מה? אפילו מיותרת. במקרה של אבי, בתאונה הכל כך טרגית הזאת, אני שנים חשבתי לעצמי מה היה קורה אם הוא היה מרכיב את הכסדה התקנית. ואני זוכרת גם באחת השיחות שלי עם הבן שלי, שהוא אמר, אני לא מבין איך אבא רחב עם החצי כסדה, שהייתה לנו בבית את הכסדה הכי הכי טובה, ובאמת גם הוא לא חסך בכסף בעניין של הכסדה הזאת. אז באמת אני שאלתי את עצמי הרבה מאוד, מה היה קורה לו היה רוכב את הכסדה התקנית הזאת? אולי הוא לא היה נפצע כל כך קשה, אולי הוא היה היום איתנו, לפחות היה מגן על הראש שלו, הוא נפצע בגזע המוח ששם המקום בכלל לא היה מכוסה. אז מן הסתם זה מיותר לחבוש את החצי כסדה הזאת. נכון, כן. אני מרצה בפני תלמידים, אני מרצה גם בפני חיילים. אני מאוד מקווה שמה שאני מדברת ומה שאני מסבירה להם, וכשאני מספרת להם את הסיפור האישי שלי, שהוא סיפור שהוא כל כך כואב וכל כך טרגי, אז אני מאוד מקווה שגם הקטע הזה שאני מדברת על הכסדה נכנס לראש שלהם. ותלמידים שיוצאים אחרי הרצאות בזה באים אליי ובאמת מודים על זה שאני משתפת אותם ועל זה שאני מנסה אפילו למנוע את החבישה של הכסדה הזאת. טוב, דורית, גם אנחנו מודים לך על השיחה הזאת. תודה רבה שהיית איתנו, תודה רבה. תודה לכם. כן, כסדה זה כל כך חשוב. נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחריה הרעיון מיוחד עם יוסי וסה, שסדרתו נפסו זכתה בפרס האמי בקטגוריית סדרת הקומדיה הטובה ביותר, וגם כל הפרטים על הסדרה שמשגעת את העולם, בית הנייר, שזכתה גם היא בפרס הלילה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. התחזית בחסות
VPN, מכשיר שמיעה שמתקשר עם הסביבה שלכם, פועל בטכנולוגיה מתקדמת. מדאטון עדים. מחסני חשמל משווקת קנדי מייבשי כביסה ענקיים, 8, 9 ו-10 קילוגרמים. קנדי. OPN, מכשיר שמיעה שמתקשר עם הסביבה שלכם, פועל בטכנולוגיה מתקדמת. מדאטון עדים. ביג אלקטריק משווקת קנדי מייבשי כביסה ענקיים, 8, 9 ו-10 קילוגרמים. קנדי. הערב בבואי לכל איתי. כבר יצא לי התיאבון. בואו לאכול איתי, תוכנית אוכל אחר. מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. יש דברים שטובים יחד. שקד ומילוי כתיפתי, ואפל מעודן ושבבי קוקוס. רפאלו. פלס מודיעין, דיור מוגן, הבנוי בסטנדרטים של קבוצת עזריאלי. תהיה בצורת, לא תהיה בצורת. ברז מטפטף, סוגרים תמיד, וחוסכים 60 ליטר מים ביום. כי אין, פשוט אין לנו מים לבזבז. הנה, בבקשה. מרקך. מרקך. קטשופ. קטשופ. מה זה גוטמן? הדברים חדש? כן, זה הדג של מיה, פיליפ. הלו, פיליפ. תגיד, הוא דג של מים מתוקים או מים רותחים? טוב, זה לא לעניין. הנה, ראית את השקית, הכל בסדר? ביי. ביי, נשמה, אני אבוא לביקורת חוזרת באיזה יום כשתהיה בעבודה. אל תדאג. פיליפ. תם. אריזות זורקים לפח הכתום. תמיר. החיים זזים במהירות. כדי לעמוד בקצב, שני ההורים צריכים לעבוד יותר. אבל, מפני שהילדים שלכם יוצאים לחופשה בחנוכה ואתם לא, זה נעשה טיפה בעייתי. השנה, גם החגים משתדרגים, והילדים שלכם יוכלו להישאר במסגרות עוד 10 ימים. בית הספר של החגים, 5 ימים בחנוכה וחמישה ימים לפני פסח. כשהקטנים שלכם נשארים בבתי הספר ובגנים, הם נהנים מתוכנית חינוכית, איכותית ומעשירה. הכל מסובסד, ואתם יכולים להיות רגועים. ההרשמה בעיצומה, פרטים באתר משרד החינוך. אתם צריכים לעשות רק דבר אחד, לא להניח תנור חימום בקרבת חומרים דליקים. שריפות פורצות בגלל טעויות, יחד נמנע את השריפה הבאה. בזמן שאנחנו נצטרך להשתלט על האקרים, היי, תהיה סער. דרמה בלב ים, חלק ב', סרטם של מלי קמפנר ואסף ליברמן. מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. ערב וחזרנו, דיברנו קודם על החשיבה של כתבינו אוריאל קיים, על התלמיד שהוקה בבית הספר לכאורה על ידי שוטרים. הנה דברים שאומרת הערב, חברת הכנסת פנינה תמנו שטה, במליאת הכנסת, הנה. חברי כנסת נכבדים, אני מודה ומתוודה שהייתי צריכה קצת להסדיר נשימה היום כדי להגיע לכנסת. אתמול הכתב אוריאל קיים פרסם בחדשות של כאן, סרטון שבו ילד בן 15 מותקף באופן קשה על ידי שוטרים שהגיעו לעצור אותו, לא פחות ולא יותר משטח בית ספרו. כן, כך חברת הכנסת פנינה תמנו שטה. ונושא אחר, כבוד לטלוויזיה בישראל, הסדרה נפסו מבית רשת 13 זכתה הלילה בפרס הסדרה הקומית הטובה ביותר בטקס פרסי אמי הבינלאומי. And the International Emmy for Comedy goes to נפסו. כך הפסל הוא שלנו ולא ניתן אותו. הפסל הוא שלנו ולא ניתן אותו. כך נראו החגיגות שאחרי, ואנחנו אומרים שלום ליוסי וואסה, שהוא יוצר וכוכב הסדרה שמצטרף אלינו מניו יורק. שלום.
טוב יוסי, זה בטח הפתעה גדולה עבורכם, לזכות בפרס הזה אמי, קומדיית המצבים המוצלחת ביותר, ספר קצת. כן, התרגשות גדולה, זה מאוד מאוד משמח. זה באמת מקום מאוד מאוד ראוי להגיע אליו, ואנחנו נורא נורא נפגשים פה. תגיד, ספר קצת על הסדרה במילה או שתיים. הסדרה היא סדרה ישראלית, סך הכל פשוט שמספרת איזשהו נרטיב, אני חושב אולי קצת חדש מהבחינה הזאת של, של מה זה ישראליות. בגדול זה בעצם הדמות שאני משחק, גילי צ'ראצ'ו, הוא פרסומאי צעיר שעובד בחברה נורא מצליחה, נשוי לבחורה שהיא פרנג'ית, כלומר לבנה, והמפגש הזה של השחור לבן והשוני התרבותי יוצר מצבים שהם פשוט מצחיקים מהמפגש של המשפחות. תגיד, בוא, אתה יודע מה, בוא נשמע קטע מנאום התודה שלך אחרי ששמעת שאתה מקבל וקיבלת את הפרס, הנה. I want to thank to my family, my beautiful wife, Yarden. I love you so much. You know, I took my life and put it on the screen, so I wouldn't be here without you. So thank you very much. וואו, איזה יופי. תגיד, היא שותפה מלאה שלך, נכון, לעשייה בסדרה הזאת. לא, אשתי בחיים, ומלווה אותי ב... בין, אתה יודע, בדברים שאני צריך, כזה זוג, אבל לא... תגיד, אתה יכול להעריך מה שווה את לב השופטים בסדרה שלך? אני לא יודע, אבל אני חושב שמה שבאמת אנשים מתחברים אליו, אני חושב שהסדרה מאוד הצליחה בארץ. וגם ראיתי אנשים שהם לא מעט שראו את זה, ראיתי איך הם מתחברים לזה. אני חושב שיש איזה... איזה אמת בסדרה הזאת, איזה סיפור אמיתי ומרגש ומקומי שזה עושה את זה נורא ספציפי, ושהרבה אנשים יכולים למצוא את עצמם בתוך הסיטואציות האלה. המון דברים כאלה שכן נעים, לא נעים לדבר עליהם, זה נכון, זה לא נכון. אתה יודע, זה עושה את זה מרוחק, ופתאום זה מקרב את האנשים. אני חושב שזה, לא יודע. בוא ברשותך נראה קטע קצר מתוך הסדרה. אוקיי, הנה. בחורצ'יק? כן. אתה יכול להוריד גם לי אחד? קשה. לא, לא, לא את זה, בבקשה. את זה מהמדף למעלה. טוב, זה גבוה, גברת, אני לא מגיע. אז תביא סולם. תגידי, אני עובד אצלך? לך תביא את סולם. איך אתה מדבר עליי? מה זה, אני יכולה להיות אמא שלך. באמת? תסתכלי עלינו, נראה לך הגיוני? חוץ, פן? זה יעלה לך ביוקר. הנה, הוא לא רצה לשרת אותי. מה זה צריך להיות? למה אתה לא רוצה לעזור לה? כי אני לא עובד אצלך. מה זה, אתה לא מכיר את העובדים שלך? רגע, אתה לא הבחור האתיופי? איי, איי, זה קטע גדול. אתה מוכרח להיות פועל, זה העניין, נכון? אתה צריך לשרת, זהו. כן, זה בסדר, יש לי הרבה כוח. כן, זה המסר. תגיד, הטלוויזיה הישראלית היא דבר מאוד מאוד מצליח כשמדברים על טלוויזיה, פרסים, ארצות הברית לאחרונה, נכון? אני חושב שכן, יש באמת חבר'ה ישראלים שעושים טלוויזיה טובה ויודעים לכוון גם למקום גבוה. יש הרבה הצלחות, הנה, חטופים שזה הפך להומלנד, ויש הרבה סדרות שיצאות החוצה, וזה כיף. אתה יודע, זה מגניב, אני חושב שככה צריך לחשוב. טוב יוסי, שוב, מה נגיד לך, מזל טוב, כל הכבוד על הסדרה, נפסו, תודה רבה לך שדיברת איתנו. תודה לכם. ועוד בענייני אמי, סדרת הפשע הספרדית, בית הנייר, שהייתה להצלחה בינלאומית בזכות נטפליקס, כותפת את הפרס הנחשק. And the International Emmy for Drama Series goes to La Casa de Papel. כן, איזה יופי, שני נחשוני, שלום שלום, מה שלומך? שלום, שיגעון. טוב, זה חלון הראווה של נטפליקס, או לפחות אחד מחלונות הראווה של הסדרה הזאת. אין ספק שזה אחד באמת מסיפורי ההצלחה, שנטפליקס היא באמת ידועה בכך שהיא קונה הרבה מאוד תוכן, גם מקומי, היא קנתה גם תוכן ישראלי, וככה היא מפיצה אותו בעולם, וזה באמת סיפור ההצלחה אולי הכי גדול של סדרה שנרכשה כתוכן מקומי והופצה על ידי נטפליקס, ובוא כדי להיכנס לאווירה באמת נראה איזה קטע מתוך הסדרה. Tres, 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 tres
טוב, רק נגיד במילה אחת, זה סיפור שוד, אפילו שוד חברתי, אם אתם רוצים, יש לו מטרות חברתיות. כן, רובין הוד מודרני שכזה, חבורת שודדים שנאספת על ידי אדם מסוים, שמנסה לפרוץ ולגנוב אוצר, שהוא בעצם אוצר לאומי, כאילו מהמטבעה הלאומית, אפשר להשוות את זה אולי לאיזה סוג של בנק ישראל אצלנו, ועושים את זה באמת עם החליפות האדומות האלה, והמסכות האיקוניות שהופכות להיות באמת הסמל של הסדרה, ומה שיופה זה שבאמת השודדים הללו ומי שעומד בראשם תמיד צעד אחד לפני המשטרה, צעד אחד לפני כולם. מקורות יודעי דבר ככה מעולמות המשטרה והפלילים אמרו לי שרמת האמינות לא מאוד גבוהה, זאת אומרת שיש שם דברים שלא היו עומדים במבחן המציאות, אבל אנחנו פה בשביל הדרמה והכיף. אפשר להגיד שהסדרה הזאת היא באמת מאוד מאוד מיוחדת בהקשר של ההשפעה שלה, היא סחפה הרבה מאוד אנשים, ונטפליקס שזאת הגאונות אולי של שירות הסטרימינג הזה, הוא בעצם מה שמאפשר לצופים להצביע בשלט. מה שהפך את הסדרה הזאת לכל כך גדולה, זה כמות הצופים שצפו בה. ולכן היא הגיעה באמת למעמד הזה. כן, צריך לומר, הצלחה אדירה בכל העולם, בספרד כמובן, אבל גם כאן בישראל, אנשים ממש התמכרו לסדרה הזאת. במה בדיוק היא זוכה אתמול? אז היא זכתה בפרס של סדרת הדרמה באמי הבינלאומי, פרס מאוד מאוד נחשק, ואפשר גם להגיד שאחת הסיבות שהביאו אותה למעמד הזה, מלבד כמו שאמרתי קודם, הצבעה בשלט, היא גם הירתמות של כל מיני מובילי דעת קהל. אנחנו ראינו את הכדורגלנים, נאמר ומבפה, עם המסכות והסרבל האדום. הנה, אנחנו רואים עכשיו. הנה, אנחנו רואים עכשיו, וברגע שאנשים מובילי דעת קהל כאלה לוקחים חלק בלי שהם אולי מתכוונים או כן מתכוונים בקידום של הסדרה, זה הופך אותה להיות דבר מאוד מאוד שבקונצנזוס. מדובר כמובן, צריך להזכיר, בסדרה ספרדית, היא יצאה למסכים במאי 2017. בארצות הברית לא הייתה עליה את אותה הצלחה כמו שאנחנו רואים באירופה ובישראל. אפשר לשים את האצבע על כל מיני סיבות, העובדה שאמריקאים לא מאוד רגילים לסדרות עם תרגום, והשפה היא לא אנגלית, אז זה דבר שמקשה לקהל האמריקאי. סליחה? אני אומר, אצלנו כן רגילים, לספרדית בוודאי כשפה בטלוויזיה, את יודעת. ואצלנו לחלוטין רגילים לתרגום, הספרדית היא גם מאוד אפילינג, ואם כבר הזכרת מה אצלנו, אז בוא נראה באמת פרודיה שנעשתה כאן בישראל על בית הנייר. Cálmate, perra. Comemos juntos. Como el plan. Tengo una solución. If I stay with you, if I'm choosing wrong, I don't care at all. Ahora no tienen por qué pelear. רק נאמר, אחלה סדרה, בארץ שתי עונות, אגב נטפליקס חילקה את זה קצת אחרת, את הסדרה, צולמה בעצם רק עונה אחת, בטוח יהיה לזה המשך. סביר להניח שכן. טוב, תודה רבה רבה. תודה. כן, עם בית הנייר סיימנו, ערב ערב ומחכה לכם, כל זמן שתרצו, בערוץ היוטיוב של כאן חדשות, גם באתר, באפליקציות של כאן, לעדכונים שוטפים, עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר. בשמונה חדשות הערב עם גאולה אבן שר, מיד העולם הזה, היום עם ערן זינגר, אבל עכשיו נאמר שלום לדניאלה סמרי, עם מהדורת שבע. דניאלה, תצטרפי אליי לברכה לנבחרת, נכון? אותנו פחות מעניין בית הנייר, אורי, אנחנו בענייני הנבחרת. אנחנו בסקוטלנד, תהיה בהצלחה. בהחלט, בהחלט, ליבנו שם עם הנבחרת, תודה.